בשבת הקרובה אנחנו נקרא פרשת תרומה, ויש בפסוק הראשון דבר שהסבר פלא. כתוב, ויקחו לי תרומה. כולם שואלים, מה זה ויקחו? צריך להיות ויתנו, מה זה ויקחו לי תרומה? במשפט הראשון יש פה סוד גדול, שכשאדם מתנדב לבית מקדש, אז באופן טבעי כאילו הוא נותן משהו משלו לבית המקדש. אבל באמת, מבחינת האמת, האמת, מהקדוש ברוך הוא חסר לו כסף, זהב, כתוב שהאבנים הטובות שהנשיאים הביאו, ירדו להם במן. אז הקדוש ברוך הוא נותן לך את האבנים הטובות, נותן לך את הכסף, נותן לך את הזהב, נותן לך את הכל. אז מה אתה נותן לו? כי מידך הכל משלך נתנו לך, אומר דוד המלך. מה האדם נותן? שמחה. ראיתי בשמחה להתנדב לך, אומר דוד המלך. זאת אומרת, אם אני יכול, אדם נותן את השמחה. אז אדם שהוא שמח, הוא נותן, הוא מקבל. אז זה שאומר, ויקחו לי תרומה, בעומק של הדבר, כשאדם מתחבר לבית המקדש, נותן מחצית השקל, נותן זה, הוא מתעלה. וזה עומק העניין, שזה ויקחו באמת, זה לא ייתנו. הם נותנים, אבל זה באמת, זה ככה בכל דבר שבקדושה, אדם מתאמץ, קם הבוקר התפילה, כאילו מתאמץ לקדוש ברוך הוא. לעצמו, ברור.